בארצות הברית אצל אחת מהבנות שלו, זה כל קיץ אותו דבר, אבל הפעם זה עשה לו משהו, כל האייפונים וכל הסקייפים והלייקים, ודן כתב גרסה מיוחדת לפי הלחן של שמוליק פרסקו, מכתב מאמא. המילים של אלתרמן, כולכם מכירים? שלום לך ילדי. אני מצטער שאין לי את זה מנוקד, אבל עשיתי לכם... נכתב לפני 3 ימים, אף אחד לא ביצע את זה בארץ. אם יש מצלמות ליוטיוב אז תצלמו עכשיו. רגע שנייה. שלום לך ילדי, שלום לאמא, צלצלת לי מן האווירון, אני שולח לך מסרון כתבת, אני לא הזמנתי שום מסרון, אתה באמת בין הסיליקונים, רק תיזהר שלא תיפול בפנים, דוד אליקים חזר מים המלח, אומר שנפערנו בו כל עמים. אתה כותב לי שקנית אייפון, ומספר על אקזיט, זה מפחיד. יש קשר בין אקזיט לזרע, כי אמא זכור היא אמא חד עולמית. ועוד אתה כותב לאמא, הכניסי את הפספורט פנימה. מה זה פס? זה מס. פאפה מכניסימה, אולי תכתוב מכתב נורמלי, האינטרנט קצת פרמלי. בפייסבוק שוב יש ג'וק, וגם העכבר תמיד נתקע לי. אמרת שהסקייפ ממש סנסציה, אך כל בן עליי להסתפר. גם סוניה שתופיע אפליקציה, לא להצטרף בלי להתאפר. פניתי לשכנה שתעזור לי, להתמודד יושבת משתזפת בביקים, אומרים שהיא מומחית בסיליקון. אתה כותב לי משהו על שטרודל, יש לי מתכון לשטרודל די חדש. אני מומחית גדולה לגוגל, אך מה זה גוגל בלי חלב ודבש? במזרון ממייקי, שבחי לייק בזו של מייקי, אך מאז לייק סקסס לא הרגשתי לייקי. אני אמשיך להזיע, מתי יביא אותי תפתיע. הנכדים שם כל העולמית. אני אמליץ שיקרא לך את השיר. סיפור הבאים. מה יפיתי, אז משוב ראיתי בראי, וגיליתי אלוהים כמה יפה אני. מה יפיתי, לא רציתי, אז הייתי לאגבה, וגיליתי מה בורכה לבאהבה. מי לילה יפה
ביפיתי, ביפיתי בראש העקר. איזה כיף, יש לי גבר, גבר אוהב. רגע, אני לא יודע. קודם כל כולה כפיים. יש לי גבר, גבר אוהב. רגע, אנחנו נמצא את זה שוב, לפי השקופית, אם לא אכפת לך. כנראה ששלחתי לך, שתי השורות הראשונות לא הופיעו בטקסט, אין דבר, ורק הבנות שרות יחד איתה. בנות. לו רציתי, אז הייתי מנשקת עכשיו את הרי. לו רציתי, אלוהים כמובני. לו רציתי, אז הייתי מאהבה. מה טובה אהבה. ילדה יפה שומרת על מולהים ושמלכה שתמיד ושצדה ושאני היפיתי, היפיתי, היפיתי בראש העקר. איזה כיף, יש לי גבר, גבר אוהב. אופיר אגוסקה, אני לא מוכן להגיד לך. שירה, תודה. תודה. אם היה זמן, אז היינו עושים לה לה